מרגש להיות פה, אני לא אמרתי שם זה יגיע, אבל יגיע. אני התחלתי לדפס לפני 17 שנים, ואז שטיפסתי בתור ילד, ילדים היו צוחקים עליי שאני עושה ספורט כל כך מוזר, וזורקים את הכדור כדורגל מעבר לאיזה גדר, אמרו לי לך תביא, כי לא יודעים. זה מטורף להיות פה 17 שנים אחרי, שזה אחד ענפי ספורט הצומחים יותר במדינה, שכולם יודעים, כולם מכירים. עם קיר לאומי בספורט אולימפי, זה באמת החלומות הכי ברורים שלי. לא יכולתי לדמיין את זה. אני מתרגש בשם כל הספורטאים שהדבר הזה קורה. אני חושב שזה יכול להביא אותנו להישגים מאוד משמעותיים. אני חושב שאין גאווה כמו גאווה של ספורטאים שמייצגים אותנו בחו"ל, מצליחים, מביאים את השם של ישראל בכל העולם למקומות טובים יותר. אני חושב שטיפוס באופן כללי זה ספורט מדהים, אנשים מדהימים, ספורט שמקבל את כולם, כמו שהוא קיבל אותי בגיל 11, שהייתי ילד שלא היה הרבה חברים, הוא קיבל אותי, הוא קיבל את כולם, לא משנה דעת, גזע ומין. אני מקווה שכולנו נוכל להיות קצת יותר כמו הספורט המדהים שלנו. אז תודה לכולם, אנחנו מתרגשים מאוד. תודה.